האם אתה נשאר? האם השיר ימנע מבעדת? כל הכבוד לכל החברים, כל הכבוד, לכו להתכונן לריצת 2,000 מטר, תעשו בטיחות. הנה ראש העיר. גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים, קבלו את ראש העיר מר יוסי ברודי שחוצה את הקו ברגע זה, ומיכאל פרידמן שחוצה בפעם השנייה. כל הכבוד יוסי, דוגמה אישית, התמדה, אנחנו גאים לך. שוב בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכל תלמידי בתי הספר של גבעת שמואל, תושבים נכבדים, אורחים נכבדים. אחרי שסיימנו את המרוץ ונחנו, הסדרנו נשימה והחזרנו חמצן, אנחנו נעבור לטקס של חלוקת המדליות, ואני רוצה להגיד יישר כוח וכל הכבוד לכל הרצים ולכל המשתתפים, ואני חושב שהיה מדהים. אני רוצה להגיד תודה רבה לריל טיים, אני רוצה להגיד תודה למתנס, מנהלת המתנס ורדה לוי, לסמו, מחזיק תיק הספורט, שלא ישן פה כמה ימים. יישר כוח לכולם, כל הכבוד לחברי המועצה, מיכאל פרידמן, שלומי גרדה שהשתתפו במרוץ, וכל הכבוד לכולם. תודה לכולם, אנחנו מודים לכולם ונתראה בשנה הבאה.